אני דפנה ברנקר, ואני עובדת ב-V15. שם של כל אחד יש את הסיבות שהם שלו. אני אקטיביסטית בעשר שנים האחרונות שלי בכל מיני תחומים. אני מרגישה שכל היוזמות שאנשים מתעסקים בהם כדי לשפר דברים במדינה היום, קיימות היום למרות המערכת ולא בזכות המערכת. למה לא ביבי? הוא מדבר על כמה הכלכלה שלנו יציבה וכמה הצמיחה מחלחלת למטה, שלמעשה אנשים פה לא סוגרים את החודש. בכל פעם שמישהו מעלה ביקורת, הוא מפחיד אותנו עם עוד איומים. בשורה התחתונה, הוא פשוט נכשל. הוא קיבל כל כך הרבה הזדמנויות. זה לא יכול להיות. אנחנו במצב מתמשך שמלחמה שלא מוביל לשום מקום. אני גדלתי בצפון, אני גדלתי על קטיושות, ירדתי למקלטים כל שבועיים. שם צמחה בי האמונה הכי חזקה שאנחנו צריכים לשנות את המצב. ולא ביציאה לעוד מלחמת סרק כל שנה, שנתיים. מי שאני מצביעה לו בבחירות, אמור לייצג אותי כאזרחית. לא אמור להיות איזה הצבעת דיפולט של טוב, נו, גם ככה יישאר שם. גם אם אתה לא מרגיש שאתה מתחבר עכשיו לאף אחד, יכול להיות שאם אתה לא מרגיש בסבב הזה שיש מישהו בדיוק, אז בסבב הבא יהיה מישהו בדיוק כי אתה מכוון אותו לכיוון הזה. ברור, ברור שהולכים לנצח.